נציגי הציבור שלנו, חבר הכנסת, הרב מלכיאלי, חברי מועצת העיר, סגן ראש העיר, כל אחד לפי כבודו ולפי מעלתו, קהל קדוש, מוריי ורבותיי. במקום הזה זכה שנהיה מקום של תורה, בראשותם של הגבאים ואברהם כהן, יובל, שהם עושים פה גדולות וצרות, שבמקום הזה תמיד יש כאן שיעורי תורה, שיעורים בהלכה, ומזכים את הרבים. כתוב בספר כתבי הסבא מכלם, איך אדם יזכה ביום הדין לחתימה טובה, לחיים טובים? כולנו רוצים. מי לא רוצה לחיות? זוכה לו לחיים טובים, מי לא חפץ בחיים? איך אדם יזכה לזה? אז הוא כותב, אם אדם יהיה שייך לכלל שהוא מזכה את הרבים, מארגן שיעורי תורה, הוא בעצמו, אם הוא ברכי, נותן שיעורי תורה. ברגע שהוא שייך לרבים, אז יש סיכוי שיכתב ויחתם בספר החיים. אולי הוא לעצמו, הוא לא ראוי. אולי יש לו עבירות, או שהוא לא עשה מספיק מצוות, אז אולי הוא לא ראוי. אבל אם הרבים צריכים לו, אם הוא מארגן דברים לצורך הרבים, שמה הם מתחשבים לזה? מה, אם ניקח אותו חס ושלום, מי ידאג לציבור? לכן אדם אם רוצה להיחתם בספר החיים, הדרך היא שירבה תורה כמה שיכול. כמו שכתוב בפרקי אבות, מרבה תורה, מרבה חיים. מה זאת אומרת? אדם שמרבה תורה, שמזכה את הרבים, מכין שיעורי תורה, מארגן שיעורי תורה, חייצה בזה, מרבה תורה, מרבה חיים. עוד נבוא בסיבה, דשנים והעיינים יהיו, להגיד כי ישר השם. הקדוש ברוך הוא מעריך את ימיו של אדם, לשני ורעננים יהיו, מעריך אותם מה, בשביל מה? להגיד כי ישר השם, ושיזכה את הרבים. אדם שחי לעצמו, בכל הכבוד, צדיק, הכל, אבל אם הוא לא מזכה את הרבים, אין לו את הזכות הזו שאולי ייכתב בספר החיים, צריך הרבה זכויות. כמה זה חשוב שכל אחד ואחד יחשוב מה אני יכול לעשות לזכות הרבים. לארגן שבת בצהריים, חוג לנוער, חוג לבנות. אני הולך הרבה מקומות בארץ, חוץ לארץ, ואני אומר להם, לא להזניח את הנשים. כמובן, להביא רבניות, לא רבנים, להביא רבניות שיתנו שיעורים לנשים, למדו אותם ללכות בישול, ללכות בורר, ללכות מוקצה, ואנשים שמלמדים אותם, הן מתעניינות, והן שואלות שאלות, רוצים לדעת, הם עוסקים במטבח, הם עוסקים בדברים של בורר, של בישול, של טוחן, כל זה הם עוסקים. מי מכין בננה מרוסקת לתינוק? האישה מכינה. מותר, אסור. מי מכין סלט? האישה. הבעל יושב לומד. אם הוא בטלן שהוא יכין. אבל אם הוא יושב לומד, האישה מכינה בשבילו. צריכה לדעת. כל ההלכות שטוחן, כל ההלכות שבורר, כל שבישול. לכן צריך להגן כמה שאפשר. אדם ישמע, יש במקום הזה שיעור לנשים? אין. אני אביא איזה רבנית שהיא תבוא תגיד. רב, בדרך כלל, יכול להגיד איזו שיחה ככה חד פעמי, להגיד שיחה לנשים, לחזק אותם. לא דבר טוב זה שייתן שיעורים קבועים. כשמרן היה במצרים, שם לא היה מי שייתן שיעורים. היה תקופה של ירידת הדורות. ואז מרן היה מבקש מהאימא, מהרבנית, שתבוא איתו לשיעור לנשים, אותה שבת במולו, כל הזמן היה מסתכל על הרבנית, מדבר כלפי הרבנית. חמוד יוצאת כעליו השלום, זכינו להכיר אותו, שהיה מדבר בפני נשים, לא שהוא קבוע, ודאי שלא, אלא איזו הרצאה, איזו דרשה, היה מוריד את המשקפיים, היה מדבר בלי שיוכל לראות טוב. אבל צריך להגן, אסור להזניח את הנשים, להביא רבניות, להגן להם, כל אחד שיזכה את הרבים, זה דבר חשוב מאוד. החפץ חיים מספר שבדורו של הגאון מווילנה, הוא היה קצת יותר קרוב לדורו של הגאון מווילנה. הוא מספר, היו מגידים, ככה היו נוהגים אז, הולכים מכפר לכפר, מושב למושב, ובאירופה, צורת אשכנז, ביניהם היה המגיד מדובנה, שהיה נותן מוסר לגאון מווילנה. אחד המגידים, לא כתוב מי זה, אבל הוא כותב ככה, מספר החפץ חיים, אחד המגידים שאל פעם את הגאון מווילנה, אני הולך עכשיו מעיר לעיר, מושב למושב, זכות הרבים. להפיץ תורה. במה אני אחזק את הציבור? תורת המשפחה, חינוך הבנים, שמירת שבת הלכתה,
למה אני אחזק את הציבור? הכל צריך. ענה לו רבו נבינה, תחזק את הציבור שיקביעו איתים לתורה, שיבואו לשיעורי תורה, ואידך זלגמו. אם יש לך שיעור של תורה, משנה את כל הבית משנה. הבעל מגיע לבית, מספר כך שמעתי בשיעור, האישה מגיעה לבית, מספר מה שמעה בשיעור, כל הבית כולו משתנה על ידי שיש שיעור תורה. כתוב, המאור שבא מחזירה למותר. אדם שיושב ועוסק בתורה, יש יצר הרע? יש. כולם יש יצר הרע. מי יכול להגיד אין לי יצר הרע? אבל המאור שבא מחזירה למותר. ברגע שיושב ועוסק בתורה, זה מחזיר אותו. זה מקרב אותו לקדוש ברוך הוא. ולכן אמרנו הגאון מווילנה, אתה הולך מעיר לעיר, מכפר לכפר, לחזקות הרבים, לחזק את הציבור, לחזק אותם בואו לשיעורי תורה. לא תדבר איתם על שבת, על חינוך הבנים, שום דבר, על לימוד תורה. ברגע שיש שיעורי תורה, ואדם בא לשיעורי תורה, כל הבית כולו משתנה. זה מה שמרן, האבא זכר צדיק לברכה, עשה לפני 70 ו-80 שנה. מרן סיפר לי פעם שהוא התחיל לתת שיעורים כבר בגיל 18. הוא היה שליח ציבור, קורא בתורה, כדי לקבל כמה פרוטות, היה עניות אז, בקבר שמעון הצדיק. הוא היה קורא בתורה שם קבוע כל שבת, קבל כמה פרוטות. והנה, פעם אחת, הרב יצחק כדורי עליו השלום, אז הוא היה קורך, קראו לו רב יצחק קורך, היה קורך ספרים. אני עוד זוכר שהסבא עליו השלום היה לוקח ספרים מהבית של מרן שנקרעו, מביא את זה לרב יצחק כדורי, ואומר לו, תקרוך את זה בשביל הרב, של החכם. היה עושה את זה בחינם, לא לוקח כסף. והרב לא היה לוקח. היה פעם אחת שהוא התעכם. שבוע, שבועיים, שלוש, הרב מחכה לספר, למה אתה לא עושה? ואני לא קורך ספר, עד שאני עובר עליו מכריכה לכריכה. עובר על כולו, אחר כך אני קורך. עוד לא הספקתי לגמור את הספר. כך היה רב יצחק כדורי. הוא היה אחד הפעמי בתפילה בשמעון הצדיק, שמע את הרב, איך שהרב קורא בספר תורה, קורא באיזה נעימות. הרב היה נעימות מיוחדת, גם בקיא במקאמים. היה גדול הדור בתורה וגם גדול הדור בשירה. הוא שומע את הרב, איזה נעימות. אחרי קריאת התורה, הרב היה אומר כמה דקות דברי תורה. נעים מאוד. מאיפה אתה? אני מפרת יוסף, בנו של פלוני. הוא הכיר את הסבא. חמגלה הכיר אותו. תבוא אצלנו לעיר רחל ואחות דוד יני, תגיד לנו שיעור כל יום, אתה מוכן? אני צריך לקבל רשות מראש הישיבה, מאחם הזרעתיים. הוא הלך לאחם הזרעתיים, מרן, הציעו לי לתת שיעור בעיר רחל. מתי שכרה בצדה, כמובן. לא צריך לנצל את הבחורי הישיבות שבו יגיד שיעורים בלי כסף, אה? צריך לתת להם קצת איזה סיוע, כמו שפה עושים, לתת להם סיוע. אבל אני מקבל איזה סיוע מסוים, ילך או לא ילך? מתי? תלך. אם לא, אתה אז מי ילך? הוא הכיר את מרן. חמזרעתי הכיר את מרן. הוא יודע שבגיל 15, מרן סיים את השס, פעם ראשונה, עם גרה ראשית השפות. מרן בעצמו סיפר לי את זה. שבגיל 15, סיים את כל השס, גרה ראשית השפות. נו, אז אחד כזה לא יכול לתת שיעורים? הוא היה הרבה מעודד את הרב. היה פעם אחד, תראו, שלא היה פרוטקציה. היה איזו חתונה אחת, מרן סיפר. חתונה אחת שהיה שם חכם עזרא עתיה, והרב היה בגיל 30 וכמה, צעיר לימים. חכם עזרא לא ירא פנים לרב, סובב את הגב לרב. הרב הבין שכועס עליו. הוא הלך אחריו. כבודו כועס עליי, קיבלת על הלשון הרע, תבוא אחריי לבית. טוב, הלך אחריו לבית שלו, נכנס לבית, כן, אני כועס עליך. שמעתי שאתה מבטל 4 ו-7, איך אפשר? יש חזקה, איך אפשר דבר כזה לבטל? אתה עוקד את השולחן ערוך? אתה דיבר בכעס. מי אמר לך? איזה חכם אחד בבלי, לא, אתם מכירים אותו, לא משנה מי זה. כך הוא אמר לי, שאתה עוקר את הדבר הזה. יש לך יבי עומר חלק ד', יצא אז חדש. כן, יש לי, קרא לבנו, רבי דוד, תביא לי את יבי עומר חלק ד'. רבי דוד עתיה, הלך, הביא את הספר, פתח, הראה לו. כתוב ש4 ו-7, ודאי, לא צריך 7 ו-7. לא צריך 5, 6 ו-7, לא צריך. אלא היה מספיק 4 ו-7, זה מה שכתבתי. לא כמו בן ישחי שהחמיר, שיעשו 6 ו-7, לא צריך. לא, קורא את צרכה מזרעתיה. ואז הוא עשה ככה ביד שלו, ואמר, טיפח רוחם שבעלי לשון הרע. טיפח רוחם שבעלי לשון הרע. ככה אמרו לי עליך, שקר כזה אמרו לי עליך. ואז הוא התפס, שיש כאלה שבאים להביא דיבתו רעה. למה הרב חלק על הבן ישחי?
היו כועסים על הרב, למה חכה בן ישחה? היו רוצים לסכסך בין הרב לבין החם הסרטיל. אז הוא עודד את הרב, חזק את הרב, הוא סיפר לו שבאה משלחת של רבנים של העיראקים. באו אצלו, ואחד הרבנים, שאתם מכירים את כולם, אני לא אגיד שמות, הוציא פתק מהכיס, אנחנו רוצים לעשות חרם על יביע עומר. אף אחד מהרבנים לא רוצה לחתום, מפחדים. אמרו לנו, אם כבודו יחתום, כולם יחתמו. בבקשה, הנה הנוסח של החרם, הרב יחתום. זה החם הסרטי, סיפר את זה לרב. אומר, אני אף פעם לא גירשתי בן אדם בבית. ישבו שם משלחת רבנים של הבבלים. ואז הוא אמר, היה ביניהם החם יצחק כדורי, החם יוסף רביע, ושם כמה חכמים שישבו שם. החם יוסף של רבני, חביב של החם מציון, חכמים של העיראקים. ואז הרב הסרטי אומר להם, כולכם ביחד, והגעתם כסוליים של החם עובדיה, ואתם רוצים שנחתום על חרם? קומו צאו מביתי. ואני מעולם לא גירשתי בן אדם מביתי, אבל לא יכולתי להתאפק. הם באים, מנסחים לי נוסח, חרם על אבי עומר ושחלק על בן ישחי, מה יש? ומה לכך? הבן אותם לא חלק על סבא שלו רשי? מה הוא חושב שרשי לא היה רבן של ישראל? היו מצומצמים. טוב, אני מספר שהחם כדורי התלהב מאוד מהדרשה של הרב, ביקש שהרב ייתן שיעור בעיר רחל. והחם הזרעתי אמר לו, כן, תלך. ואז הרב התחיל לתת שיעורים בגיל 18. באו, סיפרו לרב כדורי, הוא היה גבאי של בית כנסת. סיפרו לו שהרב לומד איתם בן ישחי, אז לא היה לקוט יוסף, היה בן ישחי. לומד איתם בן ישחי, וכל הנחה שהרב קורא, הרב מקשה עליו. יש כמעט, קרוב ל-250 מקומות שבן ישחי חולק על מרן השולחן ערוך. שמעתם? לא 10 מקומות. 250 מקומות, ובשחי חולק על הרב. והרב תמיד רוצה להחזיר עטרה לישנה, כמו דעת מרן הבית יוסף. מילה נגדול ממרן הבית יוסף, השכינה מתוך גירונו. והרב היה חולק על בית שחי. בא הרב כדורי פעם אחת באמצע השיעור, נכנס, מה, אני הבאתי אותך פה לתת שיעורים, כדי שאתה חולק על בית שחי? החיל לצעוק עליו. הרב התווכח איתו, היה בחור ב-18, לא, אבל לא כתיב כאלה בגמר. תראו, התשובות שהרב כותב בביום חלק א', יש שם תאריכים, תעשו חשבון, תשובות בירי דעה, היה בגיל 16, 17. פעם שאלתי אותה, אבא, למדת בישיבה, מה שלומדים גמרא, כולם, מה, עסקת בירי דעה, עסקת הלכות רפואות, כל מיני כאלו, מה? וזה שישי שבת, לא היה פרת יוסף, לא היה סדרים, הייתי עוסק בדברים האלו, וזה התשובות שהוא כתב בגיל 16, גיל 17, 18, ואז הרב התווכח איתו. כן, אני חולק על בישחי, כדקה של תורה, מה יש? אחי, זה פגיעה בישחי? בשמיים למעלה הוא שמח שאני מעמיד את התורה על האמת. ואז הוא פיתר אותו באותו שעה, אמר, אתה לא תמשיך פה ללמד, פה הולכים כמו בישחי. פיתר אותו, אבל מיד באותו תקופה הזמינו אותו לתת שיעור בכנסת יגיע כפיים, מלון המרכז, למטה, מיד הלך משם ליגיע כפיים. מגיל 18 הרב נותן שיעורים לבעלי ביתים, והרים את הרמה של הבעלי בתים. מה היה עושה כאן בשכונות לפני 60 שנה? אנחנו בתור ילדים קטנים, היינו מגיעים קבוע לשיעורים. הרב היה לתת שיעור עד 10 בלילה, והבנים הולכים איתו, כל הבנים. אפילו בגיל 6-7 היינו, תבוא איתי לשיעור. והיה נותן שיעורים, הרים את הרמה שלהם. כל בעל בית היה יודע לפני 60 שנה מה זה נק ברנת, מה זה טעם כעיקר, למה שלא מתכוון, אחר שנצחה לגופה, פסיק רשה. כל מיני מושגים של אברכים, בעלי בתים יודעים את זה. הרב הרים את הרמה של בעלי בתים, מסר את נפשו כל השנים, מגיל 18 ולא עזב את זה, עד ימי זקנה וזיבה. היה בסוף ימיו, שנה האחרונה שלו, יום אחד הוא קורא לי הרב, אני אספר את זה, ובזה אני מסיים, צריכים כבר להכיל את הסליחות. הרב קורא לי, תשמע, זה בשבילי ביטול תורה, תת שיעור בלוויין, ביזדים. הוא לא נתן ביזדים, עשה הפסקה, נתן שיעור תחת הבית. אבל זה קשה לי, אני רוצה לכתוב עוד. אני בשבת לומד, אני מחכה שיצא רבנו טעם ככה, רץ מיד לכתוב משהו מחדש בשבת. אני צריך להפסיק באמצע, לרדת ליזדים, זה מפריע לי מאוד. לך תיתן שיעור אתה. אתה אבא, אנשים רוצים לשמוע אותך, מה אני אתן שיעור אני? הוא תמיד היה רגיל, תמיד שולח לך לתת שיעור, היה שולח אותנו. כשהגיע פה לארץ סדאט, הגיע מוצאי שבת. כשהגיע פה ניקסון, לא יודע אם אתם זוכרים, בן 45 שנה, הרב היה שולח אותי. אני גם רוצה לראות את ניקסון, לא, לך את השיעור במקומי. והייתי הולך במקומו, הייתי הולך צעיר, הייתי הולך כמו. אמר לי, אתה רגיל לתת שיעורים ביזדים, תתן גם אתה. אמרתי, אנשים רוצים לשמוע אותך, התעקש.
אני יכול להתווכח עם הרב? מה עשיתי? הלכתי, קראתי זה שממונה על הלוויין. איך השם שלו? לא, לא, ארז, ארז, ארז. אמרתי לו, ארז, השיעור הזה עמד להיארס. רוצה הרב שאני אתן במקומו, אנשים לא יבואו אחר כך. מה? תבוא, תעזור לי. הוא בא, בא לבית של הרב, הבאתי אותו לרב, והקודם יודע כמה תחנות לוויין יש. יש לנו 700 תחנות לוויין. הרב יודע שבאיראן, תראו איזה איראן, פרסנו מדי, כן? באיראן יש שם עשרות עשרות תחנות של לוויין, יושבים בצד שבת לבתים פרטיים, שהיו את השירות של הרב. הרב יודע שבג'רבה, בתוניס, יש שם את חבוד, חבוד. יש שם את הלוויין, שאים את הרב. הרב, לא ידעתי. חבוד, חבוד, שם. עוסק בצרכי ציבור באמונה, מגיע לו, בכלל. רבי משה, אני יכול להתייחס על שמעון מג'אנו, כל יום 7-8 שעות מופיע. רבי משה, נו. זה ביטול תורה, מהר, נו. הרב שומע את זה, שהלוויין נמצא בג'רבה ונמצא בצרפה, ויום שלישי יש את זה בבני יוסף בניו יורק. הרב שומע כל זה, לא ידעתי. הרב קורא לי, אני אמרתי רחוק, בואנה, בואנה, אתה לא הולך לרגע, אני הולך לרגע, כן, שמעת? אתה עושה, תלך. ואז ספר מה, והרב היה הולך, באיזה מסירות נפש. כמה הרב זיכה את הרבים, כמה עשה למען הרבים. רבותיי, צריכים להמשיך את הדרך של מרן, עוד לזכות הרבים, לעשות כל הפעולות שיכולים לעשות בשביל זכות הרבים. עוד תלמודי תורה, עוד בתי ספר, עוד שיעורי תורה. זכותו של מרן, יגן עלינו לפה מגן. נפלל על כולנו, נזכה לגאולה שלמה. אני גם בסיום דבריי רוצה לברך את גיסי, רבי שמעון מג'אנו, השם ישמרו בחייו, שהוא מוסר את נפשו כאן. כל יום 7-8 שיעורים, הוא מעביר את זה כל מיני מקומות. זה מכמה שנים כבר שהוא עושה את זה. אשרה ואשרה חלקו. ומחל פעיון ונחל מכל הוצאה לצו. אמן ואמן. אמן.